כבר ברקורד. אוקיי. עושה מדי פעם ללחצות ארוכות. עכשיו זה רץ הרבה יותר מהר, אבל מהר מדי. לא עכשיו. יופי, נוכל לשים את זה ב-100%. בלי פאס. תעשה את זה באיזה קצב שאתה רוצה, אני רץ. אנחנו לא צריכים לעשות את זה בריברס, אנחנו צריכים לעשות את זה פשוט איך שאתה רוצה. וואו. נשאיר את זה ככה. נשחק את זה ימינה שמאלה, לא למעלה למטה. אה, זה גרוע. סליחה? אתם רואים את הסמן האידיוטי שלך, אתה לא יכול לשים אותו במקום אחר? עכשיו אני מוחק את זה. אתה לא חושב שתשים אותו במקום אחר את הסמן? הנה, שלא יהיה בפריים, זה השוט שלנו. זה השוט שלנו. מצוין.